היי, בואו תיכנסו. אני אלון שבו, אני בן 29, אני שף קונדיטור, ואני מעביר סדנאות קונדיטוריה במקום היפה הזה. אני הולך להכין עכשיו טארטטן בננות עם דפי פילו מלמעלה, הכי הכי טעים בעולם, קרמלי כזה, יפהפה, מגרה. אז בואו נתחיל. אני גדלתי במשפחה שיש לה חברת קייטרינג, אני גדלתי אשכרה בין אסירים, אבל תמיד ידעתי שקצת יותר מושך אותי האפייה מאשר הבישול. תמיד אומרים, תעבדו במה שאתם אוהבים. הנה. הרוב העבודה שלי באמת להתעסק עם לקוחות, והחג באמת זה תירוץ מעולה להכין למשפחה שלי ממני אליהם מכל הלב. הם גם דורשים את זה, בואו נגיד את האמת. מה שהם לא יודעים זה שאני כל כך חמוס, שלא תמיד יש לי זמן להכין להם עוגות נורא נורא מפוארות, אז אני מכין דברים מאוד מרשימים, אבל הם לא מאוד מסובכים. זה הטריק הכי גדול. המתכון הזה עונה בדיוק על הצורך של להכין משהו שנראה מרשים, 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 ולא באמת מסובך להכנה. הארוחות אצלנו בחג הם הכי שמחות, מלא מלא אנשים סביב השולחן, יש ערימות של אוכל, באמת. ובוא נאמר שכל הארוחה, יש מצב שכולם מחכים שהקינוחים ייצאו. אני רואה שהקרמל מוכן, וזה הזמן להוסיף את החמאה. יאו. אורח לא נורמלי. כשאני מכין קינוחים למשפחה, אני מכניס את הלב שלי. כל אחד אוהב בסוף להכין למשפחה שלו. מה שנחמד זה שהבצק טרי ולא צריך להפשיר אותו. הבצק מאוד מאוד נוח לעבודה, הדפים נפרדים, אני מרח בין השכבות חמאה. זה לא מתכון דיאטטי, זה חשוב להגיד. עדיף ביס מושחת וטעים מאשר ביס מבאס. בצק פילו זה משהו שאני תמיד תמיד קונה. חשוב לי שהבצק הזה יהיה מאוד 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 דק, פה זה מתאים, כאילו זה בשביל הטארטטן שלי. בסך הכל 4 שכבות של בצק, והגיע הזמן להתעסק עם הבננות. חשוב שעובדים עם המתכון הזה להשתמש בבננות כמה שיותר בשלות. כל הבננות דבש, זה הזמן להשתמש בהן. אני חושב שזה מנה שאנשים, גם אם הם לא מנוסים באפייה, מסוגלים בכיף להצליח. אז הבננות מסודרות, ועכשיו כל מה שנשאר לעשות זה לשים את הבצק מלמעלה, וזה כל הסיפור. אז יאללה לתנור. כל פעם שאני מוציא קינוחים, הלב דופק חזק, אני נורא נורא מתרגש כל פעם להציג להם את הדברים שאני מכין. יואו, זה ריח יש פה. וואו, איזה יפה. אני מאוד מרוצה מהתוצאה. אז אחרי שזה מוכן, הגיע הזמן לצלם לאינסטוש. אני ארוז את העוגה טוב טוב, כי יש לי דרך ארוכה לנסוע עד לירושלים ששם המשפחה שלי גרה. ויאללה, שיהיה חג שמח!